נמצאת כרגע בלשכת הגיוס בתל השומר. מדי בוקר מגיעים לכאן אוטובוסים עמוסים בצעירים מרחבי הארץ, אבל הפעם הגיעו לכאן גם צעירים מערבה, סכנין ונצרת. הגענו לכאן כדי לסקר מדוע הערבים נוערים לבקום כדי ללוות את סער יהלום, שעומד לסרב להתגייס לצהל. שלום סער, בוקר טוב, מה שלומך? אני שלומי טוב, אני רגוע. מה אתה עושה בוקר בלשכת הגיוס, בבקום? אני ומתן הלמן באנו ללשכת הגיוס, להצהיר על הסירוב שלנו להתגייס לצבא, כי אנחנו מתנגדים למדיניות של הצבא, של כיבוש. קודם נדגש שלום, ושוויון, והתנגדות לדרך הכיבוש. איפה אתה? איזה מין בית פוליטי גדלת? אם מישהו רוצה להפיין לעצמו, מה, איזה מין טיפוס זה הסרבן? אני מגיע ממושב בשם בארותיים, באזור נתניה. לא גדלתי בבית פוליטי בכלל, כלומר, כל הצבא שלי שירתה בצבא. אז קודם כל, מתן, איך החיים בכלא? החיים בכלא לא פשוטים, אבל גם לא, הם לא יותר כך קשים. יש לך איזה טיפים? מה ממש חשוב לקחת לכלא? ממש חשוב להביא דברים כמו ספרים או משהו שמעביר לך את הזמן בכלא, כי בעיקר לא עושים כלום, שזה קשה. אני יושב בכלא ארבע, ולא כובש את עיריית ארבע. הגיעו מברנקי הרבה אנשים, יפו, ערבה, סכנין, אום אל פחם. אני רואה את התמיכה שלי של בלסר, כי כגון הוא אח שלי, הוא חבר שלי, אנחנו חייבים לתמוך גם במאבק שהוא משותף ולתמוך בשלום. תדבר החברה עאידה תומא סלימאן, חברת כנסת וליו"ר הוועדה למעמד האישה. רק אתמול ראינו הוכחה למדיניות היוהרה, מדיניות האדונית, שחושבת שמגיע לנו להיות ולתקוף בתוך ריבונות של מדינה אחרת ולצאת וזהו, ואף אחד לא ישלם מחיר. אני גאה שבתוך המאבק הזה יש צעירים כנגד כל הזרם באים ואומרים לא רוצה להיות חלק ממדיניות כזו. בגלל זה אני פה היום, לא למלחמות. האם אתה הולך לעשות איזושהי פעילות חברתית אחרת במקום להתגייס לצהל? אין לי ספק שאני אמשיך בפעילות החברתית. אני פעיל פוליטי מספר שנים, היה לי הכבוד להשתתף בהרבה מאבקים. מאבקים בשכונות באבו כביר, ביד אליהו. אבל איך שאני לא אמשיך, אני אמשיך בפעילות חברתית, פעילות ציבורית של מאבקים חברתיים ושל התנדבות. מחזה כזה באמת אני לא חושבת שנראה אי פעם בלשכת הגיוס. דגלים אדומים עומדים מול חיילים, זה מול זה, צועקים אחד על השני. מתן וסער כבר נכנסו ללשכת הגיוס, חמושים בטלקארדים במקום בנשק. אז בהשראת המפלגה הקומוניסטית, נערי כל ישראל, התאחדו.